המעבר מ3D ל5D התחיל בשנות ה-80 והוא הגיע לשיא עכשיו, בזמן הזה, בזמננו אנו. חלק המעבר מדובר במעבר תודעתי, במעבר תפיסתי שעושה לנו שינוי לגבי תפיסת העולם. חלק מהתפיסות שיש ב3D זה תפיסות של פחד, של נפרדות, של חומריות, שאדם נבחן לפי מה שיש לו מבחינה חומרית. כך הוא נמדד וכך הוא נבחן. שליטה, נפרדות. מה זה אומר נפרדות? שכל אחד מאיתנו הוא בפני עצמו ואין קשר בינינו בין בני האדם. זה חלק מהפרדיגמות האלה, ועכשיו אנחנו בתהליך של פרידה מהפרדיגמות הישנות האלה, ודרך ה-4D אנחנו עוברים ל-5D, וב-5D יש לנו יותר איחוד, הבנה בעצם שאנחנו קשורים זה לזה, נטישה של פרדיגמות שקשורות לפחד, לשליטה, לחרדה, לחומרנות. כלומר, אנחנו עוזבים את השפיטה של בני אדם דרך מה שיש להם, אלא יותר לראות מי האדם, מה הערכיות שלו, הערכים שלו, יותר ראייה עמוקה. גם הבנה מזה שאנחנו בעצם מאוחדים, זה יותר נתינה לאחר, אהבה לאחר. ובעצם כשאנחנו מדברים על ה3D, מתי זה קיים? זה קיים במאות ואלפים האחרונים של הקיום שלנו. וברגע שהיינו ב3D, מה שהיה פעיל אצלנו זה לרוב שלושת הצ'קרות התחתונות. בעיקר משם נבעה האנרגיה שלנו מהצ'קרות התחתונות, שמדובר קודם כל בצ'קרת הבסיס שנמצאת בבסיס עמוד השדרה, וצ'קרת הבסיס קשורה להישרדות שלנו, ומה שסוגר את הצ'קרה הזו של הבסיס זה תחושת הפחד. אז אנחנו עכשיו במסע להיפרד מתחושת הפחד. יש לנו גם תמיכה להיפרד מפחד, מדאגות, מחרדות, מחשיבה, מחשבות טורדניות, משליטה. כל הדברים האלה, יש לנו עכשיו תמיכה להיפרד מהתפיסות האלה שאנחנו צריכים לפחד מלפחד או לסבול מכל מיני דברים שקשורים לפחד הזה. בעצם שאנחנו מסירים את הפחד הזה, אז הזרימה בצ'קרה התחתונה היא זרימה טובה יותר. זה קשור ליציבות שלנו, יציבות הנפשית, הרגשית, ההתקרקעות שלנו, ובעצם החיים שלנו כאן. הצ'קרה שמעל צ'קרת הבסיס היא קשורה למיניות, להנאה ממיניות, וקשורה גם להמשך הדורות, בעצם ההתרבות שלנו כדי להמשיך את הדורות. ומה שסוגר את הצ'קרה הזאת זה אשמה, תחושת אשמה. הרבה מנגנונים חברתיים אצלנו בנויים על תחושת אשמה, ועכשיו זה גם הזמן, ויש לנו תמיכה כדי להיפטר מתחושת האשמה ולשחרר אותה. ובעצם אנחנו מדברים על שני רגשות מאוד משמעותיים, שבצ'קרה התחתונה זה פחד ובצ'קרה שמעליה אשמה. אז זה הזמן להיפרד ולשנות את הפרדיגמות שלנו, את החשיבה שלנו, ולשחרר פחד שלנו מכל מיני דברים ותחושות של אשמה. בעצם שאנחנו משחררים את זה, מנקים את זה, אז כל תפיסת העולם שלנו משתנה. הצ'קרה הנוספת שמקושרת ל3D זה צ'קרת מקלעת השמש, ומהאזור הזה יש לנו את הזרימה של כוח הרצון, ומה שסוגר את הצ'קרה הזו, את האזור שאחראי בעצם על כוח הרצון שלנו, זה הבושה. והבושה מוטבעת לנו בתוך הנורמות החברתיות, בתוך הקודים החברתיים של החברה שאנחנו
נמצאים בה, בסובבים אותנו, וזה הזמן וההזמנה להיפרד מהבושה. הבושה, הפחד והאשמה זה תחושות שהן יוצרות אצלנו שינוי בתפיסת המציאות שלא לטובתנו, וזה הזמן שאנחנו מקבלים תמיכה ומקבלים אופציה לנקות את הדברים. והרבה פעמים גם יעלו לנו סיטואציות בחיים שיחזירו לכל אחד את הנקודות החלשות שלו, כדי שהוא יוכל לעשות איזשהו סדר בדברים ולהיפרד מהתחושות הללו של הפחד, האשמה והבושה. ועכשיו כשאנחנו עולים ל-5D אנחנו מגיעים לצ'קרת הלב. צ'קרת הלב היא נחסמת בגלל צער, זה הרגש שסוגר אותה, ובעצם הזרימה של הרגש שזורם מהלב זאת האהבה, והאהבה זה הכוח המרפא הכי חזק שיש בעולם. וקודם כל ברגע שאנחנו בצער, אז הזרימה של האהבה לגוף שלנו, לתודעה שלנו, לכל הגופים שלנו היא משתבשת. ברגע שאנחנו משחררים את הצער, אז אנחנו יכולים ליהנות מזרימת האהבה, וקודם כל ליהנות מריפוי עצמי, וגם להעביר את האהבה אלינו ולסביבה. בעצם הלב הוא נחשב המוח של הנשמה. יש לנו עכשיו הזדמנות ופתיחה בתדרים להתחבר יותר לאינטואיציות הפנימיות שלנו, לתחושות הבטן, לתקשורים, כל אחד איפה שזה פוגש אותו, כדי להתנהל בחיים. ומה זה אומר? שאנחנו צריכים לעשות את מה שאנחנו אוהבים, או את החלומות שלנו, משאת הלב שלנו, משאת לב שזה ביטוי שממש מגדיר את מה שצריך להיות עכשיו, וכל אחד יקבל איזה תמיכה כרגע מהעולם, מהיקום, יקבל תמיכה כדי לממש את הדברים האלה ולזנוח את כל הפרדיגמות שעצרו אותנו, שחסמו את ההתפתחות שלנו, שזה הפחד, האשמה והבושה, ולחיות יותר בתודעת הלב. מה שעוזר לי להתחבר לתודעת הלב קודם כל זה יוגה, אסנות שפותחות את הצ'קרה של הלב, אסנות יהודיות שפותחות את הצ'קרה של הלב, מדיטציה, אבל מדיטציה שקטה, כך שאפשר ממש להיכנס פנימה ולהיות בשקט ולהתחיל לקבל את המסרים והתחושות, וכל אחד מקבל את זה אחרת, אם זה דרך מחשבות, אם זה דרך תחושות בגוף, תחושות בטן, להתחיל יותר ויותר להתחבר לאינטואיציה. גם הרבה תכנים של ריפוי עולים, ריפוי לנו, ריפוי לאחרים, וזה באמת עושה שינוי, כי הלב, צ'קרת הלב היא קשורה לנשמה. כמו שאמרתי, הלב הוא המוח של הנשמה, וברגע שאנחנו פועלים מאזור הלב, הפעולה היא אחרת לגמרי, כי אנחנו מתחילים להבין שבעצם אנחנו אומנם בגופים נפרדים, אבל כולנו מגיעים מאותו מקור, וכולנו בעצם אחד. לסיכום, זאת התקופה שאנחנו יכולים להיפרד מפרדיגמות ישנות שקשורות לפחד, אשמה ובושה, להיפרד מכל מה שקשור לזה, גם כל הספיחים של זה, ולהיכנס לתודעה של הלב, למוח של הלב, ולהיכנס לתודעה של אהבה, אהבה לגוף שלנו, לעצמנו, וגם אהבה לאחרים, אמפתיה לאחרים, סיוע לאחרים. יש לנו את כל התמיכה כרגע להיפרד מפחדים, מפוביות, ממחשבות טורדניות, מחרדות, להיפרד מהם לשלום ולפתוח בחיים שונים של תפיסה אחרת ומימוש עצמי. תודה בינתיים להיום, כאן מיכל אסרי, נשתמע.